טוב, אז הטכנולוגיה שאני בחרתי להציג היא הסמארט-וואץ' בכללי, לא חשוב מאיזה חברה. הסמארט-וואץ' הוא בעצם שעון אלקטרוני שחוץ מלמדוד זמן, הוא יכול גם לעקוב אחרי קצב הלב, לעקוב אחרי פעילות ולספק תזכורות במהלך היום. בחרתי בסמארט-וואץ' כי לדעתי הוא מאוד יכול לתרום לתוכניות שיקום לב, שהכיוון המנחה הוא בעצם מעקב ופיקוח על שיקום לב ביתי, במיוחד בשנים האחרונות לאור הגידול באוכלוסייה המבוגרת, עקב העלייה בתוחלת החיים, והעומס והלחץ הגובר על מערכות הבריאות. אפשר להוריד עומסים אלו על ידי עידוד וייעול של תוכניות השיקום הביתיות, על ידי כמובן מעקב והתאמה של האימונים והפעילויות בתוכניות הביתיות, על ידי הנתונים שיאספו בעזרת השעונים החכמים. השעונים החכמים יאפשרו פיקוח ומעקב אחרי הנתונים של המטופלים בתוכניות שיקום הביתיות, על ידי בעצם מעקב אחרי מדדי הפעילות שהאדם מבצע על בסיס יומיומי. כמה צעדים הוא עשה, כמה מרחק הוא עבר, כמה זמן זה לקח לו, מה היה הדופק שלו ואיך הוא השתנה לאורך הפעילות. בנוסף גם יש אפילו פיצ'רים בשעונים מסוימים שיאפשרו לעזור בזיהוי של פרפור בעליות של הלב, כמו למשל השעון של אפל סיריס 4, שיש לו את הפיצ'ר הזה, שיכול לזהות בעצם פרפור בעליות, פרפור בלב, מה שיכול להביא לעלייה במודעות ועידוד פעילות ואקטיבציה עצמאית של מטופלים, או גם כאלה שהם לא מטופלים, אבל דואגים לבריאות שלהם. חסרונות זה שיכולים לצוץ קשיים בעובדה שהטיפול הביתי הוא שכיח במיוחד באוכלוסייה המבוגרת, של האנשים שלא בהכרח גדלו על טכנולוגיות וחידושים, ובשבילם זה יכול להיות מאוד לא טבעי, ואולי גם אפילו מעיק, להתעסק על בסיס יומיומי עם אביזרים טכנולוגיים. מה גם לא כל הצרכים והבעיות של המטופלים, בין אם מבוגרים, קשישים או צעירים, הם זהות. חלק למשל צריכים לשלוט ולווסת את רמות הסוכר שלהם בדם. במקרה הזה השעון החכם הוא לא כל כך יכול לעזור. עם כל זה, אבל השימוש בשעון החכם לדעתי יכול להיות מאוד חיוני ופרקטי. הוא ייתן את האופציה לפקח על מטופלי חוץ, ברמה מאוד מדויקת, בצורה שלמשל להזין מראש את המטרות הנקודתיות ולאימונים שלהם ותזכורות לבצע את האימונים שלהם בתוכניות השיקום. סתם דוגמה למשל לחסות ב-X זמן לפחות Y מרחק, בשעה מחזורית כל יום, ולעקוב אחרי היישום שלהם ואחרי ההתקדמות של המטופלים במידה ויש או אין, בעזרת בעצם איסוף הנתונים מהשעון. ומה גם הסתייגות לחיסרון שאמרתי, השעון החכם מבחינת הפרקטיקה שלו הוא מאוד נוח ושמיש גם לאנשים שפחות מתמצאים טכנולוגית. פידבק שהתקבל מהנחקרים במחקר ב-2019, שכלל 40 משתתפים בגיל ממוצע של 71, כאשר רובם לקו באיזשהו סוג של מחלת לב, בעבר או בהווה, הראה שרוב המשתתפים שהשתמשו בשעון החכם טענו שהוא קל ונוח לשימוש ויכול מאוד לעזור ולתרום להם בפן הבריאותי. זה הסקר של הפידבק שהם החזירו.